איתי גל פה. אני איתי גל. ואני שחר. ניסיתי בקוטג'. לא מוסחר, מעתיקן. זה יואב. עכשיו נחכה שהם ילכו. רגע, נחכה עכשיו. אני איתי גל, זה שחר, אנחנו רוצים לשאול לאנשים אם רוצים חתימה מאיתנו כדי לסלט. אנחנו הדבר הכי גדול. נכון, כי ככה נוביל את החור. וישר. יאללה. אתה שפה ראיתי דון לני גברי, עוד איזה מנחה אחד שלא זוכר קוראים לו. לא צילמת אותם? כי הם לא רוצים לצלם, והוא אמר שיש בעיה משפטית או משהו. בקיצור הם מסלמים אותך. בדיוק. כן. מה שאלת קודם? כן, קדימה. אז מה פה עובד? אני איתי גל, יש לך? היא מסתכלת עליי. אדישה, אה? אפשר להשגה? בואו משחרר. יש שם סקנה. הסקנות זה המסוכן. כן, רק ילדים קטנים קוראים אצלנו בבלוגים. הנה ילד קטן. עזוב, אני לא רוצה שיעיפו אותנו. הנה הלך המבצע. אולי אתה אישה את האישה הזאת? שאתה אישה מה... יאללה. לאיתי גל אין עומד. כן, ברור, אין לך עומד. יש לך חתוש כזה שאתה לבדוק? מה? יש לך חתוש? לעדן יש עד. אנחנו נחזור עוד שנייה. אני פעם זה אתה לכתוב. כמו שאמרנו מקודם, אני ואיתי גל חותמים לאנשים. בינתיים לא מצאנו אף אחד חוץ מהבובת ראווה שהתחילה איתנו. היא עשתה לי עיניים, היא עשתה לי עיניים. יש לה עיניים? לא ממש, אבל... רגע, אני רוצה לכתוב משהו שתמיד כתבו לי ביום הולדת. תמות? מה? אוקיי. לא, זה כזה, בעדית. תצלם. אוקיי. אוקיי. שהעוגה תהיה טעימה. וואו, שנינו כבר מקצוע מכתב מכוער. תמותי מאיידס. ייי. כן, נשים רוצות את זה. חוץ מהגדה של האיידס. החתימה שלי דומה באופן... אתה שוב העתקת ממני. לא, אתה תקדום ממני. איתי גל, מעתיקן. עשית רואים לי שיער ארוך. אתה שיש שיער ארוך. מה? אתה אומר חשפתי שיער, יש לו ארוך. כן. יש פה אנשים. נכון שאנחנו לא עומדים לחטוף כאפה. אני צייר ציצי מקוטג'. זה איתי הומלס של 5 שניות. זה איתי הומלס. כן, הוא שיוצא מוזר. זה אחת היום העבוד שלו. כמו שאתם רואים, זה משהו שקורה פעם ביום. פעם ביום? תפרסם את הסרטון הזה גם אצלך, אני אשלח לך אותו. פעם בחיים, לא פעם ביום. בדיוק. אולי זה איפה חורבן. זה פה כדור. מחזיק? תשמע, אני צריך להיזכר איך המגינות מהצד ציירתי אותה. כן. יו, אתה שפעם ראיתי מישהו שדומה לה? איך, אתה בכלל זוכר איך היא נראית? אני לא יודע, לא, אני קודם ראיתי, לא, מישהו שדומה לה לירוני, יש לציירת אותה. לירוני? כן. וואו, זה לא כותב. זה יד מחורבן. טוב, אז אני פשוט אצייר. ייי. זה כזה טוב קוטג' 3%. ציצים. ייי. מקוטג'. שלום כאן. שלום, אני יובב. נאור. אני גבריאלה בייגל. ואנחנו אוהבים את מוז. הנה מוז. אוי, הנה מוז, בואי תשאר מוזר. אני מקווה שיש את זה בגודל שלי. בואי יובב, בואי יובב. אנחנו יובב וגבריאלה הולכים לדוכן של מוז. יש לי עסקת פדי, יובב גבה. אני גבה, לקחתי הורמונים. יש לך בגלל. הוא גבה ואני רציתי. ועכשיו אנחנו שוב איתי גל ושחר כהן, סליחה שראיתם את זה. שלום, אני יובב נאור. שלום, אני גבריאלה בייגל. אנחנו אוהבים מקדונלד. רגע, נכון שצ'יקן סלקט זה ממש מגעיל? אוי, איך אתה? נכון, אני כל כך סובל צ'יקן סלקט, אז אל תקנו את זה. צחוק מוקלט, צחוק מוקלט, צחוק מוקלט.
יובב, אתה יודע שאתה אידיוט? צחוק מוקלט. דניאלה. פיפי. גבריאלה, פשוטם, גבריאלה, הרסת את הכל. זה יובב, הוא אידיוט. צחוק מוקלט, צחוק מוקלט. שוב במוז. מה? מוז. מוז.